שלום לכולם, היום נראה איך עושים את ניקוי הכוסות. אוקיי, תראו. רוצים ללמוד איך עושים את זה? בואו נלמד. עושים ככה. אבל זה מתי שהכוס באמצע. זה ככה. ואז עושים כף לקיחה בצד, שזה ככה. אז עושים. אני חוזר על זה פעם שלישית כדי שתראו. וכף לקיחה, כף יד, חזרה. בשלב האחרון הוא, הבנתי שאתם עושים כף לקיחה, כף יד, חזרה. וכשאתם עושים את החזרה אתם לא עוזבים את הכוס. אתם משאירים אותה ביד, ואז עושים עם יד שמאל, טק, ואז עם יד ימין, טק. בואו נראה. שנייה. אוקיי, זהו להיום. ביי ביי, נחכה ללייקים ושיתופים. נחכה ללייקים. ביי.